אתם מוכנים חניכים? כן, כן, קפטן. אז תבואו. 26/10 יש טקס פתיחה בבית חנניה, כל המושב יבוא, כן יהיה נדיר אני מבטיח. יש שפה וקציצת סרטן פריחה, בשעה 6 כולם פה בדשא, בוסות פטריק ומר קרב, יהיה מטורף, כל המושב בא. הבית של בובסו גושר גבוה צהוב. וואו, אני לא מאמין לך. הבית של סוויד הוא תורן צעצור. גם החנאות פה בשיא שלה. איזה אדיר פה. הפני והתוכן טירוף, וכל השכב"ג מזמין לך לעוף. אז יאללה תבואו כבר. גברת פח, פלאגון והנוסחה, הדלדים מקבלים את החולצה, הורים חניכים ושכב"ג, כולם פה מתרגשים. פטריק סטאר, סנדי ואבואה, כולם תדעו שגם גרי בא, וכולם שרים 26/10 יש טקס פתיחה בבית חנניה, כל המושב יבוא, כן יהיה נדיר אני מבטיח. יש שפה וקציצת סרטן פריחה, בשעה 6 כולם פה בדשא, בוסות פטריק ומר קרב, יהיה מטורף, כל המושב בא. אומרים יש פה טקס פתיחה מטורף, כולנו יודעים הולך להיות אש. נפגשים פה ב6 ומר קרב רוצה קש, רוצה לעזור להכין את הפני האורס, כולנו נהיה פה בשיא. מי שלא בא מפספס. איזה תוכן הצילו, הצגה נדירה, אם שמעתם אז תגיעו, הרמות ואווירה, יהיה מטורף פה הצילו, טקס פתיחת שנה, אז מגיעים או מגיעים, נשיר עכשיו 26/10 יש טקס פתיחה בבית חנניה, כל המושב יבוא, כן יהיה נדיר אני מבטיח. יש שפה וקציצת סרטן פריחה, בשעה 6 כולם פה בדשא, בובסוק פטריק ומר קרב, יהיה מטורף, ובובספוג בא, איזו רמה, כל המושב בא.